קשה להצליח פעם. למה זה כזה בוער בך? למה? כי האנשים האלה מגיע להם מחיאות כפיים. הם האנשים שהקימו את הפסקול של המדינה, לא האנשים של היום שהקימו את הפסקול של מ-2015 עד 2023. זה לא קשור למדינה, המדינה הזאת הלכה לאיבוד ב-2020. אז פנתרה זה בטח לא משהו שראוי להיות בקול של ישראל. אביב גפן ראוי להיות שם, כי את הקול הזה אנחנו כולנו מכירים. אנחנו דור מזוין, אנחנו זוכרים את זה, זה במוח שלי, אני יודע מי שר את זה. אני פנתרה, אני רב... לא מעניין אותי. אותך לא. אף אחד לא, ילדים ב-12 לא יקבעו פה מה הפסקול של המדינה. אבל ילדים תמיד קובעים מה הפסקול. לא, הם לא, כי הם לא היו פה מקום המדינה. לך קודם כל תדע מה היה ואז תחליט. אתה רוצה להיות אובייקטיבי, תשמע את הכל ואז תמנה. אל תבוא ותגיד לי מה שאני מכיר אני אבחר. לא, תכיר אחרים. ואם אתם בתור מקו אמורים לעודד אותם לרצות להכיר אחרים, לתת את הוורדים לאנשים בעודם בחיים, תפסיקו לחכות שאנשים ימותו בשביל ללכת למחוא להם כפיים בשביל כמה לייקים. יחרות, נמאס כבר מזה. די, ברור שזה בוער בי, אני הייתי צריך לפרוש כי נמאס. נמאס כבר מהמחיאות כפיים לאנשים בינוניים. אז ילד בבית יושב ואומר אני יכול להיות בינוני, אבא שלי מספיק עשיר והוא קבלן מספיק כסף, אני אלך לקנה את יניב מיטינק ואני אגיד לו תעשה לי טן בלושינסקי מיליונרית. זה כזה קל. זה לא אמור להיות ככה. הילדים האלה שרעבים וחולמים על מוזיקה ומתעוררים בלילה רק חולמים, הם רואים את זה וזה אומר להם אני לא אצליח, אני צריך ללכת לריאליטי או להכיר את ההוא או להכיר את ההוא, בגלל החרות האלה שאנחנו מתנהגים אליהם כאילו הם מפליצים, לא מפליצים 4 פעמים ביום ולא מחרבנים 3 פעמים. אז איך אנחנו... הם מחרבנים, נועה קירל מחרבנת 2 פעמים ביום, בר רפאלי מחרבנת 3 פעמים, מתי שהיא אוכלת חמים מחרבנת גם 4, היא מחטטת באף, כולם מחטטים באף, שחר סאול מחרבן, הוא משתין, הוא מפליץ, הוא עושה את הכל, בבוקר הריח שלהם מסריח מהפה, הם לא בצעירים חסרי מנוח. צאו מהסרט שלכם כבר, תפסיקו למחוא כפיים לאנשים בינוניים. תאריכו אנשים שנלחמים קשה בשביל מה שהם צריכים. אוקיי, תודה על זה. רון, איך אנחנו בתור